אהלן חברים, בווידאו הזה אני רוצה להראות לכם איך אני מתמודד עם ריוויו שלילי עם 100% תגובה. הכוונה ב-100% תגובה היא לא שאני מוריד את כל הריוויו השלילי שנכנסו אליי, כי לפעמים זה פשוט לא אפשרי. זה פשוט לא אפשרי בגלל התקשורת המאוד מוגבלת וחתוכה שיש לכם עם הלקוח, שהיא מסוננת דרך האמזון. 100% תגובה אומר שכשאני כבר שולח מייל ללקוח, הם תמיד מגיבים לי. ועם האמריקאים צריכה להיות, בדרך כלל יש שיטת עבודה סדורה, גישה מסוימת שהיא עובדת איתם, לי לפחות היא עובדת איתם תמיד. ואני רוצה לחלוק אותה איתכם. אז נתקדם הלאה. אוקיי, אז לקחתי כדוגמה איזשהו ריוויו שהופיע לי לפני כמה ימים באחד מהמוצרים שלי. אחד מהמוצרים שלי זה איזשהו סוג של מכסה, לא משנה של מה. ואני נכנס לליסטינג, דבר ראשון אני רואה שיש לי עוד ריוויו למעלה בשורה של הכוכבים המצטברת, אז שמחתי, ואז אני יורד למטה, ומה שמחכה לי זה הריוויו הבא. אז כותבת לי פגי, בתסכול רב, נותנת לי כוכב אחד וכותבת buyer beware, it won't stay in place, I press it tight and it comes out immediately every time. A total waste of money, I wish I never bought it. מילים קשות. אגב, אל תנסו למצוא את הריוויו, כל הפרטים, עד האחרון שבהם שונו. אז כן, אז פגי לא מרוצה, משאירה לי חורבן בליסטינג, ומה עושים בעצם? אז דבר ראשון שצריך לעשות, דבר ראשון הוא קודם כל לאתר את פגי, ולא, כמו שאתם יודעים, לא תמיד זה אפשרי, לא תמיד זה קל, לא לפי השם שהיא משאירה, בכל מקרה, הלקוחה או לקוח. בשביל זה פרסמתי עוד וידאו שמראה איך בדיוק מוצאים לקוח, שם של לקוח שהשאיר לכם ריוויו שלילי, או כל ריוויו לצורך העניין. אני פשוט אוסיף את הלינק לוידאו ההוא בדיסקריפשן, אז אני יוצא מנקודת הנחה שעברתם עליו, שאתם יודעים את השיטה ואתם הצלחתם להגיע לשם האמיתי של פגי שכל כך כועסת עליכם וכנראה מסתתרת, ואתם יכולים לשלוח לה אימייל. עכשיו, אז בעצם מה המטרות שלי כשאני מתקשר עם לקוחה כזאת שהשאירה לי ריוויו שלילי? המטרה הראשונה היא לא להוריד את הריוויו, המטרה הראשונה היא לגרום ללקוח להגיב. וזה בעצם, לפני הכל, אתם קודם כל רוצים שהוא יתקשר איתכם, כי אם הוא לא מתקשר, אז אין לכם בסיס להמשיך ולתקשר איתו הלאה ולבקש ממנו שיוריד לכם את הריוויו. המטרה השנייה, לגרום ללקוח לחבב אתכם, כי תזכרו שהוא כרגע נמצא איתכם באיזשהו סוג של, הוא הציב את עצמו מהצד השני של המתרס, הוא כועס עליכם, אולי הוא גם מרגיש קצת לא בנוח שהוא השאיר ריוויו, הוא כרגע במצב של מתקפה. אז אתם צריכים לפני הכל לפרוק לו את הנשק ולגרום לו לעבוד איתכם ביחד. ורק אחרי שאחד ושתיים יתקיימו, אתם יכולים לבקש ממנו לשנות את הריוויו, וזה כנראה, זה לא יהיה במייל הזה בוודאות, זה לא יהיה במייל הראשון של התקשורת איתו. אז זה באמת אחת מהסיבות שאני אפרסם את הוידאו הזה, כי ראיתי שסלרים שניגשו להתייעץ איתי, עושים את הטעות של לקפוץ ל3 מיד, אבל לפני שאתם רוצים לבקש מהלקוח שלכם לשנות את הריוויו, אתם צריכים קודם כל לחמם אותו ולראות שהוא כבר לא לחמם במובן של לעצבן, אלא לגרום לו פשוט לחבב אתכם. אז נמשיך הלאה. אז בעצם במקרה הזה, ללקוחה לא קוראים פגי, גיליתי באמצעות בווידאו השני שקוראים לה פונדה, וכתבתי לה את המייל הבא. בהתחלה אני אקריא אותו ואחרי זה אני אעבור איתכם על השלבים. אז ככה, אז הכותרת של המייל היא your feedback, והתוכן, Hi Fonda, my name is Barak, and I'm the owner of הברנד שלכם, הברנד שלי. I just read your product feedback in my Amazon page, and I wanted to personally apologize for the inconvenience.
I run a small family brand and we're extremely customer oriented. I honestly want to make people's lives better. And I wouldn't want anyone to walk around feeling he didn't get the full value of his purchase. I know you feel otherwise, and I'm here to make things better. First, I'd like to help you resolve the issue of the lead. I believe it's just a small misunderstanding, and I'm positive I can help you solve it. In addition, I'm going to refund you 100% of your purchase just for your bad feeling throughout this. I really want you to walk away happy, and money is of less important to me right now. Is that something that can make you feel better? Is there anything else I can do for you? Just let me know and I'll make it happen on my end. I really hope to hear from you soon. We appreciate you. Yours, Barak, brand name founder. אז בואו אני אסביר, אני אעבור איתכם על החלקים במייל הזה, ואני אסביר לכם בדיוק מה הגישה שלי. בנוסף אני אצרף את הטמפלט שלו בדיסקריפשן של הוידאו הזה, כדי שתוכלו להשתמש. אז קודם כל אני יוצא מנקודת הנחה, שגם אם אין לכם אנגלית מושלמת, אתם יכולים להבין את התוכן של המייל, כי אחרת אני חושב שלוידאו הזה יהיה גם פחות ערך בשבילכם. אז בואו נראה. קודם כל הכותרת של המייל היא your feedback. הסיבה שאני משתמש בכותרת כזאת, כי זה פשוט גיליתי שלקוחות של אמזון נוטים יותר להגיב לכותרות שהן רשמיות, שהן נראות כאילו הן מכילות איזושהי אינפורמציה קרה מאמזון לגבי הקנייה שלהם, ואחרת הם פשוט לא פותחים את המייל, ואז הפסדתם בקרב עוד לפני שנורתה הירייה הראשונה. המייל מתחיל בפנייה אישית. Hi Fonda, my name is Barak and I'm the owner of, וזאת הסיבה היא כי אני רוצה לגרום לה להרגיש שהיא לא מדברת עם חברה, עם איזשהו גוף, אלא היא מדברת עם חבר כמעט. אני ממשיך עם התנצלות כנה מכל הלב. I just read your product feedback in my Amazon page and I wanted to personally apologize for the inconvenience. אני מתנצל כדי שכבר מההתחלה תראה שאני מגיע בגישה של לפתור את הבעיה, בגישה של את צודקת, ונותן לה בעצם איזושהי הרגשת ביטחון להמשיך ולקרוא את המייל, ובניגוד לנאמר ישר לגשת לריוויו שלה ולטענה שלה, ולגרום לה להאטם, לפתח אנטי ולהאטם למייל ולקרוא אותו בעין עוינת. ההתנצלות הזאת היא בעצם הדרך שלי לפרוק לה את הנשק מהיד. I run a small family brand and we're extremely customer oriented. I honestly want to make people's lives better and I wouldn't want anyone to walk around feeling he didn't get the full value of his purchase. זאת המשך של ההתנצלות שלי. אני רוצה לתת לה הרגשה שהיא מדברת עם בן אדם ולא עם איזשהו גוף, ושבעצם אנחנו פה שני חברים שמנסים לפתור איזושהי מחלוקת. אני ממשיך. I know you feel otherwise and I want to make things better. זה עוד פעם להראות לה שאני פה בעצם לפתור את הבעיה. ופה אני אומר לה, first, I'd like to help you resolve the issue with the lead. I believe it's just a small misunderstanding and I'm positive I can help you resolve it. אז פה אני בעצם מכיר בבעיה של הלקוח. אני לא תוקף. אני נותן לה להרגיש שהטענה שלה ולידית. סך הכל תזכרו שאני רוצה שהיא תעבוד איתי במשותף. ואם היא תפסיק לענות למיילים שלי, אז פה הלך הסיכוי להוריד את הריוויו. אתם צריכים לתת לו את ההרגשה שהטענה שהוא מדבר עליה היא לגיטימית לחלוטין, גם אם הוא מדבר שטויות במיץ, גם אם הוא מתקטנן, תמיד תיתנו לו את ההרגשה שהטענה שלו במקום, ואתם מבינים אותו ואתם מבינים מאיפה זה בא. ולכן זה גם טוב באיזשהו מקום לחזור על הטענה שלו במילים שלכם. ממשיכים למאני טיים. In addition, I'm going to refund you 100% of your purchase just for your bad feeling throughout this. I really want you to walk away happy. And money is of less importance to me right now. פה אני מציע לה פיצוי כספי. והסיבה, כרגע הבחורה התפרצה עליי. התפרצה במרכאות, כן? היא השאירה לי ריוויו שלילי. היא מבחינתה איתי בריב עם החברה שלי. לא תרצה לתקשר איתי הלאה,
כי אולי אפילו קצת מרגישה לא בנוח, אולי אפילו פוחדת שבאיזשהו שלב אני אתקוף אותה, ולכן אני חייב לתת לה איזשהו פיצוי אפשרי, כדי לתת לה תמריץ לענות לי. אם לבן אדם אין רווח כספי מהעניין, אני אומר לכם כבר, אתם מורידים מאוד את הסיכוי שהוא בכלל יטרח להגיב לכם. אם יש לה פיצוי, אם בעצם אני שם פה כסף על השולחן, אז כבר זה כמו איזשהו לזרוק לפיתיון, וכמו שאמרתי, ב100% מהמקרים אני גיליתי שהם תופסים אותו. תמיד האנשים קוראים, רואים שיש פה איזשהו רווח כספי, אפילו של $, אפילו של $5, והם עונים. אגב, משהו ששכחתי להתייחס אליו, בסעיף הקודם, הצעה לפתרון הבעיה. זאת אומרת, נכון, יש פה פיצוי כספי, אבל מעבר לזה, תציעו לפתור את הבעיה שלו. נניח יש לו מוצר שבור, אז לפני הפיצוי תגידו לו שתשלחו לו אחד חדש, וגם תיתנו לו פיצוי. אם חסר לו איבוק, או שהוא רוצה איזשהו PDF עם מתכונים, לפעמים אנשים מתקטננים על באמת שטויות, אז תגידו לו שאתם תשלחו לו את זה, תפתרו לו את הבעיה. ורק אז, ובנוסף, פיצוי כספי. והשלב האחרון הוא קריאה לפעולה. זאת אומרת, אני לא רוצה להשאיר את זה פה, להיפרד ממנה לשלום, כי אז היא פשוט תבין, אוקיי, הבן אדם נותן לי פיצוי כספי, ויאללה, שלום על ישראל, שלום על אמריקה. לא, אני רוצה לסיים את המכתב בסימן שאלה. Is that something that can make you feel better? Is there anything else I can do for you? Just let me know and I'll make it happen on my end. אז יש פה בעצם שני דברים. קודם כל, אני רוצה לגרום לה להרגיש טוב יותר. כאילו אני באמת מוכן לעשות הכל בשבילה, שזה במידה מסוימת נכון. והדבר השני, אני רוצה לסיים את המכתב בסימן שאלה, כי כששואלים בן אדם משהו, אז הוא מרגיש דחף לענות. ואני רוצה, תזכרו, המטרה שלי, כמו שאמרתי, היא שהיא תענה לי. אז אתם חייבים לסיים את המכתב באיזשהו טון שואל. I really hope to hear from you soon. זה ככה להסיר כל ספק לגבי זה שהוא צריך לענות, הוא או היא. We appreciate you, פשוט גיליתי שזה גורם, זה מייפה עוד קצת זה מתקבל בטון קצת יותר חיובי אצל הבן אדם. We appreciate you. כל אחד רוצה להרגיש שמעריכים אותו. תסיימו את המכתב, את המייל בחתימה אישית, yours, ברק, brand name founder, ועדיף להוסיף איזושהי תמונה עם חתימה. אני חושב שזה מוסיף איזשהו נופח אישי, וכשבן אדם רואה את זה במייל שלו, אז פרצוף תמיד רק עוזר, תורם לו לתחושה שלו שהוא מדבר עם בן אדם, ורק יכול לשפר את הסיכויים שלכם שהוא יענה לכם. זהו. עכשיו, אני עוד אחזור על זה בהמשך, אבל אחד מהדברים שאתם חייבים לדעת זה לא להזכיר בשום צורה את הריוויו, יותר נכון את הרצון שלכם שיוריד את הריוויו, אלא הכותרת של המייל הזה, התוכן של המייל הזה והתחושה שצריכה לעלות ממנו, זה אני פה כדי לפתור את הבעיה ולגרום לך להרגיש טוב יותר, ואין לי אינטרס מעבר לזה. בהמשך אפשר לנסות לתקשר איתו קצת יותר ספציפי לגבי הריוויו, אבל לא במייל הראשון. עכשיו, כן, אז יש לי הערות נוספות. קודם כל תבדקו שהמייל נשלח. ולמה אני שואל את זה? הערות נוספות. יש פה איזה גליץ' במצגת. למה אני רוצה לבדוק שהמייל נשלח? כי אני לדוגמה בדרך כלל שולח את המיילים מתוך התוכנת מיילים שאני משתמש בה, מתוך Quantify Ninja. זה הרבה יותר קל לי פשוט להוסיף שם חתימה עם פרצוף וכולי, אבל כיוון שהתוכנה הזאת היא צד שלישי, אז לא תמיד המיילים נשלחים משם. מכירים את הסימן האדום הזה, message not delivered, שרואים לפעמים במסג'ס לכם בסלר סנטרל? זה אומר שהבן אדם עשה opt-out מהמשלוח מיילים צד שלישי, הוא לא רוצה לשמוע מכם, ובמקרה הזה, גם אני גיליתי שהלקוחה לא
עשתה אופט-אאוט ולא קיבלה את המייל שלי. זאת אומרת, עדיין אפשר לשלוח לה. נכנסתי פנימה לסלר סנטרל ושלחתי לה באופן ידני, זה קצת יותר מסובך, אבל אפשר להגיע אליה. והיא אגב, היא הגיבה לי. למרות שהיא עשתה אופט-אאוט והיא מאוד אנטי לקבל מיילים מלקוחות, והיא גם לפי הטון שלה, מסלרים, ולפי הטון שלה היא כזאת, היא אנטי באופן כללי, אבל היא הגיבה לי. ואנחנו התקדמנו הלאה. מטרות נוספות, זה לא מטרות, זה אמור להיות הערות, אז סליחה עוד פעם על הטעות. לבדוק שהמייל נשלח, לא לבקש עדיין להוריד את הריוויו, כמו שאמרתי, אתם צריכים לעבוד איתה, והמיילים הבאים יהיו יותר, הם צריכים להיות בטון יותר ויותר מחמם אותה. זאת אומרת, אתם צריכים לחבק אותה, ואתם צריכים לגרום לה ממש להרגיש שהבעיה שלה לגיטימית וכו'. במייל הזה עדיין לא מבקשים להוריד את הריוויו. 3, חברים, זאת נקודה כואבת, ואני יודע שלהרבה ישראלים זאת בעיה, אבל שתדעו לכם שאנגלית סופר חשוב, שמישהו שמבין אנגלית ויודע לקרוא לפחות כמו אמריקאי, יבדוק לכם את האנגלית. אמריקאים לא סובלים שפונים אליהם כל מיני סלרים סינים ופיליפינים שמתחילים את המייל בדיר סר וכל מיני עיוותי לשון כאלה. ואם אתם תשמעו כמו מדינת עולם שלישי, יתייחסו למייל שלכם בזלזול, כנראה שלא יענו לכם ואתם ממש תייצרו אנטי. אז אתם צריכים לדבר אליהם כמה שיותר בשפה שלהם. אם אין לכם אנגלית טובה, תבקשו מחבר שיעבור לכם על המיילים, אחרת אתם מצמצמים מאוד את האפקטיביות של הגישה הזאת. מה עוד? אוקיי, לא צירפתי נוסחי המשך, בין השאר בגלל זו בעצם איזושהי אומנות מסוימת להמשיך ולתקשר עם הלקוח. אתם צריכים לדעת באופן כללי שבתגובה שהוא יגיב לכם, ולי, כמו שאמרתי, הגיבו 100% מהפעמים בכמעט שנה שאני מוכר, כשכתבתי את המייל תגובה באופן שהראיתי לכם. אתם צריכים לחבק אותו, לומר לו תודה שענה, להזכיר לו שוב ושוב שאתם באמת רוצים רק שיהיה מרוצה, כיוון שבחר בכם וקנה את המוצר שלכם. אז זאת צריכה להיות הגישה של נוסחי ההמשך, ובהמשך אחרי שתראו שהוא כבר אולי טיפה מתחיל להסתחבק איתכם, אז תבקשו או שיוריד את הריוויו, זה תלוי כמה תרגישו בנוח איתו, או שיוריד את הריוויו, או שיתקן אותו, או שאפילו פעם אחת כתבתי ללקוחה שלא תוריד את הריוויו, ואפילו לא תשנה את הציון, היא השאירה 3 כוכבים, אבל שתיתן איזשהו אפדייט על השירות לקוחות שלנו, והיא כתבה באמת אפדייט, והריוויו הוא אמנם ריוויו קריטיקל של 3 כוכבים, אבל עם האפדייט של השירות לקוחות שלנו, יצאתי כל כך טוב שאני אפילו רוצה שהלקוחות יגיעו לריוויו הזה ויקראו, לדעתי זה עוזר לי להמרה. תזכרו ששירות לקוחות טוב הוא בידול. זאת אומרת, אי אפשר להעמיד מוצר רק על שירות לקוחות טוב, אבל אם לכם יש שירות לקוחות טוב והמתחרים שלכם סינים, אז יש לכם נקודה עליהם. ולכן שווה להשקיע. שווה להשקיע בתקשורת נכונה עם לקוחות אמריקאים, לפי הראש שלהם, לפי מה שהם רגילים, לפי מה שהם מעריכים. אז זהו, אם יהיו תגובות, אתם יכולים להשאיר שאלות למטה בתגובות. אם תהיה דרישה, אז אולי אני אצרף נוסחי המשך בווידאו נוסף. וזהו, אז תהנו, תמכרו מלא ושיהיה בהצלחה.